שלום, תראה איזה כוסי. יא סלאם. חבר'ה, בא לכם לבנות קצת? בטח. טוב, אחד. תבוא אתה ראשון. וואלה, אתה רוצה נשיקה? אז תסגור את העיניים. הלך אחד. יש עוד חייב. תביא אותו מהר. מהר, לך תביא אותו. איפה החבר שלי? הוא הלך להתלבש. בואי אליי, חייל קטן שלי. אתה רוצה נשיקה? כן. סגור את העיניים. עכשיו! אני אין לך בוטי. שאני הסיבל. בחילה עליי. בוא נשחרר אותו. בבא סגור. עייף. תפסיק גם במטוטן תקום. מפקד? אני אשחרר אותך מסמונטר. עכשיו תוך שתשלם, אני רוצה תשחרר כל השביל. בדרך על בטן שלי. הדוקטור שלי בכוונה. מה תעשה פה? אמש, דוקטור, אמרתי לך 1000 פעם, אני קוראים אותי שמש. שהשם שלך זה שם שלי.